אומר השטן, ריבונו של עולם, הוא לא יעמוד בניסיון. הוא לא יעמוד בניסיון, הגבר הזה שמדבר איתך ותן לי, תן לי, תן לי, תן לי, תן לו ניסיון קטן והוא נופל. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תראה, הוא יעמוד בניסיון. הוא יקבל את זה כמו גבר אמיתי, כמו גיבורה אמיתית. ואז הקדוש ברוך הוא בעצם, בזכות הניסיון שעמדת, הוא יפתח לך את מה שאתה ביקשת. מה הניסיון? אל תבגוד באבא. תגיד, השם נתן, השם לקח, יהי שם השם מבורך, גם זו לטובה. לא רוצה יותר כאבים, לא רוצה יותר כאבים, אבל מה שנתת לי, אני יודע שזה לטובתי. אומרת הגמרא, האיסורים יעלמו לך. הכנעת את הכוח החזק ביותר בעולם, המשחית ביותר בעולם, את השטן בכבודו ובעצמו. מילה אחת, משפט אחד שאמרת, גם זו לטובה. כשאתה אומר את המשפט גם זו לטובה, השטן נופל מהכיסא, אין לו יותר מה להגיד. בורא עולם אומר לו, תראה את הבן שלי, ניצח אותך.